אז הלכתם ללימודי הנדסאים, וחיפשתם עבודה, ומצאתם עבודה, והתחלתם לעבוד בתעשייה. ותוך כדי תנועה, הבנתם שאתם רוצים עוד חוויות, עוד הזדמנויות, עוד משמעות ועוד קשרים חברתיים. ואז הכרתם את הסתדרות ההנדסאים. הסתדרות ההנדסאים והטכנאים לישראל. גוף עם למעלה מ-70 שנות פעילות. דאגנו ללמעלה מ-70,000 הנדסאים וטכנאים בישראל. הקמנו גופים מקצועיים. חתמנו הסכמים קיבוציים. אבל את מי זה מעניין? אתכם. אבל למה זה מעניין? אז בואו, תשמעו. סמינרים מקצועיים בארץ ובחו"ל. מלונות מפנקים. קשרים בתעשייה. זה הכל? סבסוד ללימודים, השמה לעבודה, מסלולי הכשרה מקצועיים. זה הכל? תנאים מצוינים להשקעות, בתי ההשקעות הטובים במשק, הסכם פנסיה ייחודי, הנחות והטבות במעל 14,000 בתי עסק. וואלה, מגניב. בקיצור הבנתם, בהסתדרות ההנדסאים יש לכם בית. הלו, יש לך את זה ביותר כריזמה? בהסתדרות ההנדסאים יש לכם בית. אתה רואה? תלמד.